זהו. אוקיי. בסדר, זה מה שעשיתי. יופי. אז האם זה טוב. התחיל להקליט? אני מקווה כך. לא, לקוות זה לא מספיק. זה מקליט, זה מקליט. אוי, רגע, מלא. מי אמר זה מקליט? מי אמר זה מקליט? אני רואה במסך שזה יהודית אמרה. פה, אני במסך שיש לי, שהוא נעלם, איי, אין יהודי, לי שום אינדיקציה שלום. שזה רגע, מקליט. אנה, אנחנו פה יש לנו בעיה. קודם נתגבר על הבעיה. איך יהודית יודעת שזה מקליט? כי אני רואה על המסך שזה מהבהב. אצלי על המסך לא רואים כלום. כן, טוב. אני גם רואה ריקורדינג, מין הבהוב כזה, אדום לבן, כן. אז יופי, אז זה אומר מקליט. כשכתוב הבהוב לבן ריקורדינג, זה אומר שזה מקליט? כנראה שכן, אני לא... לא, רק כנראה היא לא מספיקה. הרי יש לנו כבר ניסיון... יחל, ברגע ששלמה הפעיל את ההקלטה, אז עלתה הודעה שזה מקליט. אוקיי, אז אנחנו מתחילים. טוב. כן, היום זוהי הפגישה הממוספרת מספר 101. היום ה-26 במאי 2021. שלמה קודם העלה את דרבל של כצנלסון, וחסר לנו מעט כדי לסיים את הפואמה הזאת, והאם כולכם רואים את השיר? כן. מישהו זוכר איפה הפסקנו? אני חושב שאנחנו בעמוד... אויף 490. הפסקנו באויף השטיקל בויט. נכון. כן. אז שלמה, איזה עמוד ואיזה בית? אנחנו צריכים להתחיל, זה בעמוד 490, בבית שכתוב בו אומזיסט אנחט אגנצה. הבית הזה הוא למעלה למטה, איזה מספר? הוא הבית מספר, תכף נספור, 1, 2, 3, 4, הבית החמישי אני חושב, יש אחריו... הבית החמישי מלמעלה או מלמטה? מלמעלה אחריו יש אות ה' באמצע העמוד. טוב. בלה, את מצאת את זה? כן. אז בבקשה, תנסי לקרוא את הבית הזה. Umsiehst Nacht a ganze, gefreut sich in der Still. Gefreut sich in der Still. Sich der Ball gewesen, siehst der Kortenspiel. שורה ראשונה. Umsitzt a Nacht a ganze, לחינם לילה שלם. שורה שנייה. Gefreut sich in der Still. שמחו בשתיקה. בשקט. בשקט. מי שמח בשקט? במרתף. במרתף. כן. שורה שלישית. Umsiehst der Ball gewesen, לחינם היה הנשף. כן. Umsiehst der Kortenspiel, לחינם משחק הקלפים. זהו המשורר כצנלסון, מסכם את מה שקרה באותו בניין, קרה משהו שלא הביא לשום מקום, או יותר גרוע, שהביא למותם של בני משפחה במרתף. עוד בית. Und als die Nacht hat wieder geniedert von der Heuch, ist still gewesen im Keller und auf dem Stock dort euch. Okay. Und als die Nacht hat wieder,
אז, וכשהלילה שוב גנידרט פונדרהויך, גנידרט? ירדה, איך? ירדה. ירד, כשהלילה... ירד, כמו נידר נמוך. נכון. כן. ירד מלמעלה. כן, כששוב ירד הלילה, למחרת, כן. כן. is still given in קלר, היה שקט במרתף. כי כולם נפטרו, כן. und auf den Stock dort euch. ובקומות העליונות גם כן. כי אין כבר יותר מסיבה. כמה בתים חסרים? אולי נסיים עם זה, נראה. יש פה 1, 2, 3, 3 בתים. טוב, אז שלמה, הבית הבא. Es hat sich nicht gegossen von Fenster hell erschein und nicht gegessen hat man und nicht getrunken Wein. Und hat sich nicht gegessen וגם לא אכלו. לא קראת נכון. תקרא את השורה הראשונה עוד פעם. Es hat sich nicht gegessen. לא כתוב גגסן. gegossen. שום דבר לא נשפך. נכון, שורה שנייה. von Fenster hell erschein, מהחלון יש בהירות יפה. לא, השיין זאת אומרת ברק, בהיר. ברק בהיר. כל מה שהיה קודם כבר איננו, זה יום חדש, זה לילה, אין יותר אור, אפילו לא הבהוב של אור במרתף. שורה שלישית. Und nicht gegessen hat man, und nicht kann sie gegessen, ולא אכלו, נכון. und nicht getrunken Wein, ולא שתו יין. כן, הרי השיר עומד לקראת סיומו, ויש כאילו מין מסך יורד על כל הסצנה הטרגית הזאת. עוד בית. hat nicht getanzt dort keiner, und nicht gespielt kein Stoß, sie ist nicht gewesen für wemen und nicht gewesen für was. שורה ראשונה. Sie hat nicht getanzt dort keiner, אף אחד שם לא רקד, und nicht gespielt kein Stoß, ולא שיחקו. שטוס זה כנראה שם של משחק קלפים. הלאה. לא שיחקו שם שטוס. שאיז nicht gewesen vor wemen, לא היה בשביל מי, ולא היה בשביל מה. יפה. עוד בית וגומרים. Man freut sich nicht in Keller. לא מן. Man freut sich nicht im Keller, kein Freude nicht kein Neut, man art nicht und man wort nicht, in Keller herrscht der Teut. טוב, עוד מעט כשנקרא שורה נתקן קצת את הקריאה. שורה ראשונה. Man freut לא מן, לא מדובר על גבר. Man freut sich nicht in Keller, במרתף לא שמחים, כן. kein Freude, nicht kein Neut. לא, פה צריך לקרוא יותר נכון. מה המילה הראשונה? kein. אוקיי. kein Freude. nicht. kein Freude nicht kein Neut. Freude זה שמחה, לא? לא, מה זה כן? שום שמחה. שום שמחה, כן נויט. שום נויט. נויט היה לנו. מצוקה. סליחה? שום מצוקה.
שום מצוקה, men art nicht on man Wort nicht, לא מן, men art art nicht und Men- men wart nicht. men Art- art nicht und men wart nicht, אוקיי, ארט זוהי מילה קצת ישנה ביידיש, לא מצפים. לא מצפים ולא מחכים, נכון? in Keller herrscht der Tod. במרתף שולט, שולט המוות. זה הסוף? כן, כן. זה סוף הפואמה. טוב. טוב, אנחנו... פואמה נוראה. נכון, אבל היא אני נוראה. הייתי אומר, כן. שלמה, פואמה נוראה הוד, מכיוון שמבחינה ספרותית, העוצמה של המילים, העוצמה של החריזה, הטמפו, התוכן, מאוד מאוד חזקים. אני כבר אמרתי, כשהתחלנו לקרוא, אם פעם מישהו יחבר מוזיקה לשיר הזה, שיר כזה הייתי משמיע ביום השואה. האם יש למישהו מכולכם מה להגיד על השיר כולו? אבל לפני שאני שואל, אני מבין שמכיוון שאנחנו קראנו את הטקסט כדי ללמוד אותו, לא יכולנו לקרוא אותו ברצף אחד, בלי הפסקות ובלי הפרעות, כדי לשמוע את הריתמוס ואת החריזה ואת הטקסט. אני מהסס, אני כנראה לא אבקש, שנקרא את הכל מההתחלה עד הסוף בלי שום פירושים, אלא אם כן מישהו חושב שצריך, אבל אז צריך קריאה אומנותית. האם למישהו יש מה להגיד על הפואמה? שלמה כבר אמר שיר נורא, אבל שלמה, אם אתה אומר שיר נורא, האם אני צריך להבין ממה שאתה אומר שאסור ללמד שיר כזה לגבי השואה? חס ושלום, אני אומר שכשאתה קורא אותו, הבטן שלך מתכווצת. נכון, אבל אני מוסיף ואומר למה שאתה אומר, זהו שיר נורא, והיא הנותנת. כצנלסון הצליח במידה מסוימת למי שלא היה בשואה, למסור משהו, אם אתה אומר שהבטן מתכווצת, שנרגיש בצורה פיזית דברים שלמזלנו לא עברנו. יאיר, יש לך מה להגיד על הפואמה כולה? כן, כמו שאתה אומר, פה זה סיפור נורא, מעניין אם כך היה גם בגטאות אחרות. הוא גם לא ציין כמובן שבסופו של דבר גם העשירים וגם העניים כולם הושמדו בסוף. כן, זה לא בטוח לפי השיר הזה, שאלה בקומות העליונות העשירים, אלה מצב כלכלי טוב יותר, לא כתוב, השקט שיש בקומות בסוף השיר, זה מפני שנגמרה המסיבה, לא מפני שמישהו מת. לא, אני אומר, הוא לא סיים את כל סיפור השואה, כי בסופו של דבר, הגטאות על כל המעמדות שלהם, הגרמנים לא הבדילו בין יהודים ועשירים, בסופו של דבר הם רוקנו את הגטאות והובילו את כולם ברכבות לאושוויץ. אז אני רוצה להגיב על מה שאתה אומר. שיר שנכתב בימי השואה, הוא נכתב תוך... לא היה, הוא נכתב בגטו ורשה, כן? נכון, אוקיי, אני מבין. בזמן של השואה. נכון. שיר כזה, מטרתו זה לא למצות את כל השואה. כמו שאמר פעם אהרון צייטלין, כן? הוא אמר, מהו שיר? הוא הגדיר נורא יפה.
אהרון צייטלין, כשהוא ניסה להגדיר מה זה שיר, לאו דווקא בשואה, אבל שיר בכלל, הוא אמר שיר זוהי ריקודה של עמדה. שיר תופס רגע מסוים. אנחנו לא יכולים לדרוש משיר שהוא יהיה אפוס שמתמצת את השואה. נכון. אוקיי. לא לקחתי בחשבון שזה נכתב תוך כדי הדברים. ודאי, זה אמרנו מההתחלה. זה שיר, אני כרגע לא לפניי המבוא שכתבתי על השיר הזה, אבל על כל טקסט כתבתי מבוא של עמוד או שניים, בספר של כתבי כצנלסון מגטו ורשה, ושם יש התאריך המדויק, מתי זה נכתב. וזה כנראה 41, באמצע ימי השואה. אנה, מה... האם יש עדויות כאלה גם על גטאות אחרות? מה אתה אומר? האם יש עדויות דומות גם לגבי גטאות אחרים? ודאי שיש ספרות שנכתבה גם בגטאות אחרות, אבל על ידי סופרים אחרים, ורוב הסופרים אינם יצחק כצנלסון. יצחק כצנלסון הוא גדול סופרי השואה, אבל בטח שיש טקסטים מגטאות אחרים, ולצערי, כן, המחקר איננו מתמקד בהם, ולא מנסה לפענח את כתבי היד הקיימים, וכולי וכולי. אנה, כן. מה יש לך להגיד על השיר דרבן? אם יש לך מה להגיד, את לא חייבת. כן, כן, נכון, אבל, כן, נכון, זה יש sarcasm, there was very usual in the ghetto, sarcasm, because in the ghetto, we have many literature from ghetto, poems, because there was the special place for the writers to have to describe, but describe with the sarcasm. There was also, we should not forget that also was there some poemas in cabaret, not cabaret, like cabaret, but something. They played this was, I don't know how to say in English, this special couplet. So there was atmosphere for doing this because people in this tragical place, they wanted to read sometime sarcasm, jokes, but not because they was laughing, not because they was happy, but they needed. And the writers, because they was trying to give little bit something, even in the coffee, when we have described the cafe shop, we can say, oh, they have time, they have money for drink tea. They didn't have no money, they didn't have not to eat, but always was finding little bit, 1 grosh to go, to listen, to sit, and to feel little bit in life. Okay. So this is, I think there was special. We cannot say this is sarcasm, this is humor, this is tragic. We can say it's typical for ghetto literature. If you don't know how it was, you don't understand. Okay. מה שאנה אומרת, היא למעשה אומרת 3 דברים. דבר ראשון היא אומרת, וזה נכון, שהספרות שנכתבה בגטאות ובמחנות, הייתה ספרות של a direct reaction to reality. ואני על זה כתבתי, שספרות שנכתבה בגטאות ומחנות, לא הייתה ספרות אסקפיסטית. זו הייתה ספרות איפה שהסופרים הגיבו ישר למציאות שאותה הם חיו. ולכן ספרות שנכתבה תחת שלטון הנאצים היא כל כך חשובה, כי רוב הספרות הייתה, במזרח אירופה, רוב הספרות הייתה ספרות של תגובה ישירה, בשונה מהספרות שכתבו במערב אירופה. בטרזיינשטט
הספרות הייתה יותר אסקפיסטית, יותר קשורה לתרבות המערבית מלפני המלחמה, כאשר בטרזיינשטט עשו אופרות, אלה היו אופרות, כן, שהיו מקודם, גם התחברו דברים שם, אבל התגובה הישירה לשלטון הנאצים, אנחנו רואים את זה יותר בספרות שנכתבה במזרח אירופה, במחנות וגטאות. זה דבר אחד. דבר שני, מה שיאיר שאל, ומה שאנה אמרה, שהספרות שהייתה בגטאות ובמחנות בזמן אמת, בזמן המלחמה, זו הייתה ספרות של סופרים רבים. אני פרסמתי פעם, לפני הרבה שנים, רשימה של 300 סופרים שחיו בגטאות ובמחנות תחת שלטון הנאצים. באיזה מחנות הם חיו, באיזה גטאות הם חיו, באיזה שפות הם כתבו, לא רק ביידיש, גם בעברית, גם בפולנית. מתי הם נרצחו וכמה מהם המעטים ניצלו. עשיתי חישוב באותו מאמר והגעתי למסקנה שהרשימה שלי של 300 סופרים ומחברים שכתבו בגטאות ומחנות זה רק הרשימה הראשונה, כי אף אחד לא חקר את זה, אבל עשיתי חישוב שאפשר לחבר רשימה של סופרים שכתבו בגטאות ובמחנות ולהגיע במזרח אירופה, להגיע ל1,200 סופרים ומחברים. עד היום אף אחד לא עשה את הרשימה הזאת. 1,200 סופרים לפחות שכתבו וחיו בגטאות ובמחנות. אבל בגלל שאחרי המלחמה חוקרי השואה לא התייחסו לספרות וחשבו שיהודים לא כתבו ספרות, ומכיוון שהחוקרים היו היסטוריונים, לא עניין אותם היצירה הספרותית בזמן אמת בגטאות ומחנות, המחקר על ספרות יהודית בכל השפות שיהודים כתבו בגטאות ומחנות מפגר מאוד, אפילו עד היום. היחידה שכתבה דוקטורט על שירים שנכתבו ב4 גטאות ו4 מחנות, ב4 שפות, בפולנית, ביידיש, בעברית ובגרמנית, היחידה שכתבה דוקטורט כזה ב-2012, זאת דוקטור מרים טרין. עד היום היא לא פרסמה את הדוקטורט, אבל ברגע שהיא תפרסם אותו, זה יהיה המחקר היחיד שעושה מחקר השוואתי בין 4 שפות, שיהודים כתבו ב4 גטאות ו4 מחנות. יותר מזה, המחקר לא התקדם בהיקף רחב. כן. אני רוצה להוסיף עוד משהו, כשאני אומר שזה מקבץ את הבטן, זה בעיקר חוסר הסולידריות שבתוך הבניין הזה. וחוסר הסולידריות, בזמן השואה, חוסר הסולידריות הוא תופעה היסטורית שצריכים לחקור אותה, וחוקרים אותה פחות מאשר קיום הסולידריות, שגם היה. אבל מכיוון שאחרי השואה אני הבחנתי
שגם חוקרים וגם סופרים שניצלו מנסים לייפות את מה שקרה בשואה בין היהודים. כמו כל דבר שבגלל השואה מנסים להסתכל בצורה אוהדת על הקורבנות, ואז לא שמים דגש על תופעות שליליות. אחת התופעות היה העניין של הניצול המיני של בנות יהודיות, שעד היום כמעט ולא מטפלים בזה, אם כי בנגיד 10 השנים האחרונות יותר. כאשר אנחנו חוקרים את השואה, לא משנה אם זה אספקטים היסטוריים או אספקטים ספרותיים שנוצרו שם, אנחנו כחוקרים שאמונים על האמת, זאת אומרת על העובדות עד כמה שאפשר להגיע אליהם, חייבים גם לדבר על החיוב וגם על השלילה. על השלילה מתמקדים פחות. בלה, יש לך מה להגיד על הפואמה של כצנלסון? אני חושבת שאת רוב הדברים אמרו, אני בסוף השיעור שעבר, אנה אמרה כמה דברים בסוף השיעור, שמאוד ככה השאירו אותי עם תחושה חזקה של, אנה, את זוכרת, את אמרת שאת מסתובבת ברחובות של ורשה, ואת רואה את המקומות, את רואה במילה, רחוב מילה, שהדברים, הם לא נמצאים שם, אבל הם נמצאים באוויר, למי שיודע כמובן, שמכיר את ההיסטוריה. אני התרשמתי שאת העברת ככה משהו מאוד חזק, מאוד גדול בדברים שאמרת, בתגובה לשיר הזה. בכלל, אני ככה, זה לא פעם ראשונה, אבל אני חושבת על רוח האדם שאנשים העלו את החוויות שלהם למדרגה אומנותית, זה משהו שבאמת נפלא בעיניי. בכלל, כן, היו באמת הרבה כותבים, והארכיונים של עונג שבת, והרבה מאוד דברים. השיר עצמו, ככה, כל הזמן היה לי איזה משהו בראש, ונזכרתי שזה קצת מזכיר לי את שר היער של גתה, איזה מין, ככה, איזה מין נבואת מוות שנמצאת כבר מההתחלה, והיא הולכת ומממשת את עצמה תוך כדי השיר, תוך כדי הפואמה. בלה, ממה שאת אומרת ומהאזכור שהזכרת מה שאנה אמרה, אני לוקח דבר אחד שאני רוצה לפתח אותו בקצרה, כי זה עניין מאוד חשוב. את הצבעת למעשה על שני דברים. את הצבעת על זה שמאורעות היסטוריים, אחרי שהדור עובר והניצולים אינם, יש סכנה שהמאורעות ההיסטוריים ומה שקרה, והמודעות למה שקרה והזיכרון של מה שקרה ייעלם. וכאשר יש לנו תעודות ספרותיות, כמו שירי כצנלסון, או כל דוקומנט היסטורי וספרותי מהתקופה, במידה ואנחנו יכולים להציל אותו בשביל הדורות הבאים, מה שאנחנו מצילים זה היכולת לשמר את המודעות לדברים שקרו ואינם יותר. זה שהם אינם יותר לא אומר שהם לא היו קיימים, ולא אומר שהם לא מעיקים או חשובים
להישאר בזיכרון של העם ושל בני אותו עם. ברגע שלא חוקרים את הספרות שנוצרה בגטאות ובמחנות, וברגע שאין חקירה של מה שקרה מבחינה היסטורית בשואה, הרי שהדורות הבאים, המודעות שלהם והתודעה שלהם תהיה ענייה יותר, פחות מחוברת לשורשים של זהותם היהודית, עד שאותה זהות תתנדף. ואני אגיד משהו נורא, בלי להגיד שמות, אבל מכיוון שבדידי הווה עובדא זה קרה אצלי במשפחה, אני זועזעתי ולא יכול לשכוח את זה. באחת השיחות המשפחתיות, בלי להגיד שמות, אחת הנשים במשפחה, כשהגענו לדבר על עניינים שקשורים ביהדות, ואני לא אפרט, היא אמרה, מה לי לכל אלה, אני אשת העולם הגדול. אני לא יודע, אולי אתם יכולים להרגיש קצת את הזוועה של אדם מעם ישראל, מעמיד את היותו מזדהה עם העולם הגדול, זאת אומרת, תרבות העולם, כדבר שבונה יותר את זהותו, מאשר תולדות משפחתו ועמו. וזוהי תופעה שבשביל זה החינוך, משרד החינוך שלנו, היה צריך יום יום לחשוב על זה, כן? ולאור זה לבנות את החינוך שלנו בארץ הזאת, או בחינוך היהודי בכלל. הסכנה הזאת, שהזהות של בני אדם תיבנה לא על סמך המוצא התרבותי והמשפחתי וההיסטורי שלהם, אלא על סמך איזו הזדהות קוסמופוליטית עמומה, שלדעתי היא בלתי אפשרית. אדם לא יכול להזדהות עם כל העולם, ולא עם כל התרבויות, מה עוד שבימינו אני מבחין שהזהות העצמית בנויה בכל העמים, בצורה חזקה על הזהות התרבותית של כל עם ועם, של כל, לא יודע אם להגיד עדה, אבל של כל תרבות ותרבות. אי אפשר להזדהות עם כל העולם. אתה קודם כל, מבחינה פסיכולוגית, מזדהה עם משפחתך, אחר כך אתה מזדהה עם השכונה שלך, עם הארץ שלך, עם התרבות שלך. ההזדהות עם העולם, עם התרבות העולם, אני לא יודע. אני לא מסוגל. אני לא יכול להזדהות. תראו, אחד מהתיאולוגים החשובים ביותר בעם ישראל, מה שמו? איך שכחתי את שמו? מי שכתב את הספר כוכב הגאולה. רוזנצוויג. רוזנצוויג. רוזנצוויג אמר, כשהוא דיבר על התרבות האנושית, הוא אמר, או שיש אדם יהודי, או שיש אדם נוצרי, או שיש אדם מוסלמי, או שיש אדם אלילי. מחוץ לזהויות האלה אין תרבות. ואני מאוד מזדהה עם מה שהוא אמר, ורוזנצוויג הוא
הפילוסוף המודרני של התרבות היהודית. טוב, אנחנו מנסים ככה לסכם את מה שקראנו דרבל של כצנלסון. סליחה, פרופסור, יש לי כן, שורה. כן. אני מצאתי אנטיקווריאט, אני מצאתי זה אלמנח, Jewish almanac. There was in Poland published till 1997. It's pity because it was very interesting because there was what was writing before the war and after the war. And Solomon Bellis, I don't know him. He wrote... שלמה בליס, שלמה בליס. I don't know him. רגע, אני אגיד, רגע, לפני קצת במשיכה, את הזכרת פה אחד השמות הכי חשובים בתולדות השירה המודרנית ביידיש, שלמה בליס, אבל היה לו גם עוד שם, כן? בליס, והיה לו עוד שם, אני אזכר, הוא ממייסדי יונג וילנה. יונג וילנה זוהי הקבוצה האוונגרדית של אומני ומשוררי יידיש שנוסדה באופן רשמי ב-1929 בווילנה, שאליה שייכים אברהם סוצקבר, חיים גרדה ועוד רבים. אבל שלמה בליס הוא כבר בווילנה התחיל בכיוון הזה ב-1925. עכשיו תגידי מה יש לך להגיד על שלמה בליס. הוא כתב של פרץ, זה כמו article about who היה the פרץ, how was he important פרץ for Jewish literature. So here also we have Max Weinreich. I didn't know him, Max Weinreich. I discovered his today. אוקיי, אני פגשתי אישית את שלמה בליס בוורשה ב-1984, כן? אז הוא היה חי, ופרופסור שמרוק הפגיש אותי איתו, כן? מכיוון שהוא היה אז, ב-84, מוותיקי ספרות יידיש המודרנית. הוא גם כתב מאמרים, והוא היה איש ספרות מעניין וחשוב. וגם זה ויינרייך, was for the Jewish literature, he was the important for the Yiddish, כן? טוב, מקס ויינרייך זה סוג אחר של חוקר. מקס ויינרייך היה חוקר. שלמה בליס היה עיתונאי ואיש ספרות, ואתם תמצאו בלקסיקון פונדנאי או יידיש ליטרטור, אתם תמצאו ערך. אנחנו עוברים, אם כן, לטקסט הבא, שעדיין קשור ליום השואה, שהיה לנו פעם, אני כבר לא זוכר איזה מספר פגישה היה שדיברנו, ואני ביקשתי משלמה להעלות מה שבלה שלחה לו, וזוהי פואמה של חיים נחמן ביאליק, בשם דוסלצטה וורט. עכשיו, למה בחרתי שנתרכז בפואמה הזאת? סליחה פרופסור, האם רואים את זה? אני רואה, כן. כן, בסדר. האם עדיין יהודית איתנו? כן. היא החשיכה את המסך. מה זה אומר? שהיא איתנו, אבל לא, היא כיבתה את המצלמה פשוט. זאת אומרת שהיא שומעת. אינני יודע. מן הסתם, יהודית, את איתנו? כנראה היא אמרה שהיא צריכה לעזוב, אז כנראה שהיא עזבה. בסדר, אני שמח שהיא ניסתה קצת להיות איתנו, והבה נקווה שהיא תוכל בהמשך.
היא אמרה לנו לפני שהתחלנו להקליט, שעברה כמה טיפולים ומצבה קצת השתפר. אז נקווה שהיא תוכל לבוא גם בפגישות הבאות. עכשיו, מדוע בחרתי בחיים נחמן ביאליק? בפואמה שהוא פרסם בראשית המאה ה-20. אני לא הרבה מילים, יש הרבה מה להגיד. כשאני אומר בראשית המאה ה-20, אני מדבר, אם אני זוכר טוב, ב-1901. אבל הפואמה הזאת ביידיש, דוס לצטה וורט, היא חלק מיותר מ-11 שירים ופואמות ביידיש שביאליק כתב ופרסם. אני לא יודע כמה מכם, כשלמדתם את ביאליק, שמעתם מן המורים שלכם שביאליק גם כתב ביידיש. לא, לא שמענו. אני לא שמעתי. בלה, את שמעת? אני לא כשלמדתי בבית ספר, אבל בשלב יותר מאוחר. ממי שמעת? אני חושבת שכבר הייתי באוניברסיטה, כבר בלימודי התואר. אוקיי. שלמה, אתה שמעת? לא, לא. אני אפילו שאלתי אותך בשיעור הקודם אם הוא ידע יידיש. אוקיי. נו באמת, כן. וגם אנה לא. כן, כן, לא. ודאי שהוא ידע. אז עכשיו אנחנו נגיד משהו על השירים שלו ביידיש. היה קורס באוניברסיטה שאני השתתפתי בו כתלמיד. את הקורס הזה נתן פרופסור דוב סדן, והקורס היה השירים ביידיש של חיים נחמן ביאליק. ובאותו קורס, זה היה קורס של סוגיה ביהדות, שכולם היו חייבים לשמוע במדעי הרוח, כל מי שרצה לגמור את ה-BA ו-MA באוניברסיטה העברית, לא משנה אם הוא לומד מתמטיקה או פיזיקה. ובאותו קורס אני אצטט רק דבר אחד שסדן אמר. סדן אמר, ואני פחות או יותר מצטט בנאמנות את הכיוון של מה שהוא אמר. הוא אמר שאם כל שירי ביאליק בעברית היו נעלמים, גם על פי השירים ביידיש שהוא פרסם, היינו יכולים לדבר עליו כעל הסופר הלאומי של העם היהודי. ובזה הוא רצה להגיד ששירתו של ביאליק ביידיש היא עומדת על אותה הרמה, או רמה מאוד דומה, כמו שירתו בעברית. ולכן אני בחרתי מכל השירים שלו ביידיש את דוס לצטה וורט, מכיוון שבשיר הזה אפשר להגיד, זאת אומרת, אני אפילו כתבתי על זה, אני יכול להגיד שיש לנו, אחרי שקוראים את הפואמה הזאת, אפשר להגיד שיש בה מהתרמת השואה. ב-1901, ואז אתם תגידו, נו באמת, איך אתה יכול להגיד דבר כזה? אז אנחנו נקרא עוד מעט, ונראה ביחד האם אפשר להגיד דבר כזה. אבל לפני שאנחנו נקרא, אני רוצה להגיד משהו בדוק, שלא רק אני אומר, אלא בספר על ביאליק, שהופיע לפני שנה, של מנהל בית ביאליק. הוא מדבר על התופעה שאצל ביאליק, בשירתו ובמכתביו, התרמת השואה, נבואת הלב של ביאליק, ששואה מתרגשת על כל העם היהודי,
הוא דבר מוכח. אפשר להוכיח עם המכתבים שלו, ועם השירים שלו, ועם דבר עוד יותר חשוב. ביאליק עלה לארץ ישראל ב-1924 מהנימוק הזה, שאם הוא יישאר בגולה, גורלו יהיה כגורל כל העם היהודי בעתיד. יש למישהו מה להגיד על זה? יאיר, אתה כן, הגבת. קצת, האם שירת סליחה. ביידיש תורגמו לעברית? מה אתה אומר, יאיר? האם שירי ביאליק ביידיש תורגמו לעברית? כן, היו, אהרון צייטלין תרגם את שירי ביאליק ליידיש, אבל דוב סדן באותו קורס על שירי יידיש של ביאליק, הוא ניתח את התרגום של אהרון צייטלין. אני לטעמי, השפה קצת גבוהה מדי, אבל יש התרגום הזה, ונדמה לי שיש עוד תרגומים. כן. אנה, מה רצית להגיד? כן, אני just wanted to say that Bialik for me all my life was just that he's in Hebrew, he's Israeli, and nothing with the Yiddish, so I'm surprising. רגע, אני רוצה להבין. את אומרת שכל החיים שלך ביאליק בעברית היה בשבילך מה? כמו ישראלי מן, כמו ליטרטור ישראלי בעברית, רק בעברית. אוקיי, הבנתי. כמו שאל שלמה, את חשבת שבין ביאליק ליידיש אין שום קשר. כן, נכון. זה את אומרת. אז תדעו לכם, ואנחנו לא ניכנס לזה, שכאשר היה פוגרום בקישינב, ביאליק נשלח לקישינב וכתב ביידיש, כתב נוסח של, איך זה עיר ההרגה. בעיר ההרגה, יש נוסח ביידיש, כן? של עיר ההרגה. אני לא הגעתי לקרוא את זה, אבל יש על זה מחקרים שלמים. בשביל ביאליק יידיש זה היה שפת אמו, כן? אוקיי, עכשיו אני אגיד כמה מילים על התרמת השואה אצל ביאליק במכתביו ובשיריו ובפואמה הזאת שאנחנו עומדים לקרוא. בספר הזה של מנהל בית ביאליק, שהופיע לפני כשנה, הוא אולי הראשון שנוגע בעניין הזה של נבואת הלב אצל ביאליק על שואת העם היהודי שתבוא. הרי אנחנו יודעים שביאליק נפטר ב-1934 בווינה, בניתוח שלא הצליח. אבל כבר בשנות ה-20 ביאליק כותב לחברים שלו מכתבים בעברית, ואומר להם למהר ולעלות, לעזוב את אירופה ולעלות לארץ, מכיוון שגורל היהודים מצפה להם שואה, והוא משתמש במונח הזה. הרי המונח שואה הוא מונח שמופיע בתנ"ך, אבל ביאליק מדבר עליו לגבי מה שיקרה ליהודי אירופה. בתולדות ספרות היהודים ביידיש ובעברית היו סופרים שגם הם כתבו לפני מלחמת העולם השנייה. הרבה לפני,
על זה שתבוא שואה על העם היהודי באירופה. ואני הזכרתי פעם את אורי צבי גרינברג, שכתב על זה ב-1923, בפואמה שלו עם מלכוס פון ציילם ביידיש, ואני הזכרתי את הלל צייטלין, אבא של אהרון צייטלין, שכתב על כך, והזכרתי את אהרון צייטלין, שגם כתב על כך, ועוד סופרים רבים, כולל יצחק כצנלסון, שבשירים בעברית, שהוא כתב ב-1936, הוא כבר כותב על גורל שמצפה ליהודים בפולין של השמדה המונית. אנחנו לא יכולים להיכנס לכל הספרות הזאת שלפני מלחמת העולם השנייה, אבל בואו נתחיל לקרוא דוסלצקי וורט של ביאליק. שלמה, תתחיל, אבל רק תזכירו לי, אני כבר עבר זמן, לא זוכר איך זה בנוי. תסתכל שעות. בתים של כמה שורות או רצף? הבית הראשון מורכב מ3, 6, 8 שורות. טוב. אני חושב שגם הבית השני. בסדר, אז תקרא את הבית הראשון, את 8 השורות ברצף. אני מזהיר אתכם, הטקסט הוא לא קל, אבל הוא מאוד חזק. עכשיו אני רק רוצה להגיד שמתחת לכותרת דוסלצקי וורט, יש בסוגריים, נכון? כתוב נביא איש? נביא איש. נכון. זאת אומרת, נביא שהוא איש. לא, נביא איש. מי יכול להסביר איך היינו מתרגמים נביא איש? נבואה. לא נבואה. נבואתי. בסגנון של נבואה. המילה בסגנון פה היא חשובה. תראו, י"ל פרץ פרסם כרך שלם שהוא קרא לו חסידיש. זאת אומרת, לא סיפורי חסידים, אלא סיפורים בסגנון חסידי, זה לא אותו דבר. עכשיו, כאשר ביאליק אומר דוסלצקי וורט, תשימו לב, מה זאת אומרת המילה האחרונה, ומה יקרה אחרי השיר הזה, למה זה מילה האחרונה, יש פה איזשהו אולי איום, יש פה איזו אמירה מאוד חזקה, מה שאני כותב פה זה המילה האחרונה, בסוגריים, בסגנון נבואי. אז יש לנו כבר בתת הכותרת הזאת, בסגנון נבואי, משהו שרומז על התרמת משהו, משהו עומד לקרות בעתיד. שלמה, הבית הראשון, תקרא ברצף. Ich bin zu euch von Gott geschickt. Hat gesehen, ihr Wort gestickt. Hat gesehen, ihr folgt und fallt. Wird von Tag zu Tag mehr alt. Ich werde von Tag zu Tag mehr alt. Und abgelöst hat sich... Abgelöst hat sich die Hand und ausgelöst hat sich die Macht und Gott hat sich in euch ermannt und hat mich zu euch gebracht. טוב, עכשיו מכיוון שהחריזה חשובה, הריתמוס חשוב, אני אבקש מבלה עוד פעם לקרוא את כל הבית, ואז שלמה יתרגם שורה שורה. בלה. בלה? אוקיי.
עוד פעם, את כל הבית של 8 שורות, פשוט שנרגיש את הריתמוס ואת החריזה. Ich bin zu euch von Gott geschickt. Hat gesehen, ihr werdet erstickt. Hat gesehen, ihr feult und fallt. Ihr werdet von Tag zu Tag mehr alt. Und abgelöst hat sich die Hand und ausgelöst hat sich die Macht. Und Gott hat sich in euch der Mond und hat mich zu euch gebracht. זה דרמנט, לא דרמונט. כן. ונגות זיך. כן. צועק גברה. עכשיו תראו, עוד לא תרגמנו כלום. האם מישהו מרגיש מה קורה פה? יכול להיות שמכיוון שעוד לא תרגמנו, אז זה מאוד לא ברור לכם. אבל האם מישהו פה ירגיש משהו? אם תגידו לא, נתחיל את זה נראה כמישהו שמרגיש שהוא ממלא שליחות. נכון. מה עוד? יאיר? אומר, ונגות, אלוהים מזכיר לנו ואלוהים מזהיר אותנו כאילו, יש בזה פסימיות, יש בזה, למי יש פסימיות? לגורל העם היהודי יש כאן פסימיות. אני מסכים מאוד, ואתה תפסת נקודה חשובה מאוד, מבלי שעדיין תרגמנו שום דבר. בואו נתחיל לתרגם. שלמה, שורה ראשונה. Ich bin zu euch von Gott geschickt. אני נשלחתי אליכם על ידי הקדוש ברוך הוא. אוקיי, רק רגע. בשורה הראשונה אנחנו רואים כבר מימוש של תת הכותרת נביש. האני השירי, האני שאומר את השיר הזה, אומר, אני נשלחתי אליכם על ידי אלוהים. זה מזכיר לנו כמובן נביא. אבל מכיוון שאמרנו, אם אנחנו צודקים, שנביש זה הגדרה של הסגנון, ולא של האדם שמדבר, הרי שביאליק לא אומר אני נביא, אלא אומר אני כמשורר כותב אליכם בסגנון נבואי, כי אני מרגיש כמשורר שאני שליח אלוהים. זאת אומרת, חייבים מאוד להקפיד לדעתי, אם אני צודק, שביאליק לא רואה את עצמו כנביא, אבל הוא רואה את עצמו כמשורר שמדבר בסגנון נבואי. ולמה בסגנון נבואי? מכיוון שהסגנון הנבואי אומר מה לא בסדר ומה צריך לתקן, ואם לא יתוקן מה שלא בסדר, אז אוי ואבוי. שלמה, שורה שנייה. hat gesehen, wird der Sticht, הוא ראה. רגע. זו השורה השנייה? כן. תתרגם. hat gesehen, הוא ראה. מי ראה? אלוהים. הלאה? wird der Sticht. זה לא אמרת קודם אז לא הבנתי. גזן, אלוהים ראה, wird der Sticht. תרגום. אתם, der Sticht, אני לא יודע מה זה. מי יכול לעזור? להיחנק. אתם נחנקים. נחנקים, כן. אז רגע אחד, השורה הזאת אומרת, אני השירי ביאליק אומר, נשלחתי על ידי אלוהים, עוד גזן, למה נשלחתי על ידי אלוהים? כי הוא ראה, מה הוא ראה? עיר, אתם
העם היהודי ורד דר שטיק, אתם נחנקים. והנה כאן יש כבר בהתחלת הפואמה אזכור של מה שלא בסדר. זאת אומרת, אלוהים שולח אותי אליכם, כי הוא ראה שצריך להציל אתכם, שעוד מעט אתם תמותו, אם אתם לא תתאוששו מהחנק שאתם נחנקים. חיים נחמן ביאליק, ב-1901, פונה כמשורר לעם היהודי, בסגנון נבואי, הוא מרגיש שתפקידו כמשורר זה להציל את העם הזה שהולך ונחנק. ומה הסוף של מישהו שנחנק? שהוא מת. זאת אומרת, ביאליק יוצא להציל את העם היהודי בראש המאה ה-20. רבותיי, זה סצנה שלקוחה מספר יונה. יפה מאוד. סופר כהגדרתו הוא יצור רגיש ביותר, שמרגיש את התנודות הסיסמוגרפיות של רעידת אדמה המתרגשת ובאה לפני שהיא באה. וביאליק מרגיש את זה, והוא יוצא חוצץ להאיר את עמו, ועוד מעט נראה למה. שורה שלישית. hat gesehen, ihr folgt und fallt. תראו, הוא ראה שאתם פוילט זה טועים, אני חושב. לא, מי יכול לעזור? פוילד זה נופלים? מה זה פויל לשטיק? מה זה פויל? אתם טועים. אתם נרכבים. פויל, אתם נרכבים. אתם נרכבים אומר ונופלים. ביאליק, רגע, אומר ביאליק, אלוהים שולח אותי אליכם, כי הוא רואה, ואז הוא מסביר שאתם נחנקים, והוא מסביר עוד יותר. אתם נרכבים, זאת אומרת, זהו עם שאיבד את חיוניותו, הוא הולך ונרכב ונפלט. ונופל. ונופלים. זאת אומרת, אתם בדיוק ההפך מעם הצועד קוממיות אל עתידו. אתם עומדים להיעלם על ידי זה שתרקבו, על ידי זה שאתם נחנקים. רבותיי, זה חמור מאוד. אני חשבתי שפרפוילט זה רקוב. סליחה? אני חשבתי שרקוב אומרים פרפוילט. יאיר, אתה מרים לי להנחתה. אני מבקש מכל הנוכחים להסביר, אתה צודק, אבל אני מבקש להסביר מה ההבדל בין פרפוילט לעירפוילט. אנה, בלה. אולי פוילט זה נרכב ופרפוילט זה רקוב? בדיוק. עירפוילט זה זמן הווה, הפועל הוא, תשים לב יאיר, הפועל הוא פוילן, להיות בתאריך של ריקבון, להירקב אט-אט. ואז הרודגזן עירפוילט, הוא ראה שאתם הולכים ונרכבים אט-אט. אם הוא היה משתמש במילה פרפוילט, הוא היה צריך להגיד, הרודגזן עיר זית פרפוילט. אתם רקובים כבר, אתם לא, נגמר התהליך, אתם כבר רקובים לגמרי. עיר פוילט זה present continuous tense, זה זמן הווה, תהליך שהולך ונעשה עכשיו, עוד לא הסתיים. יאיר, אתה חש את ההבדל?
כן, כן, בהחלט. הפרפיקס פר זה עשיית פעולה באופן מרחיק לכת עד כדי סיומה. How will you translate for English fold? You are becoming rooted, Uh-huh. כן? You are becoming, you are not rooted totally yet, but you are in the process of becoming rooted. Okay. שלמה, השורה הבאה. Ihr werdet von Tag zu Tag mehr alt. אתם נעשים מיום ליום יותר זקנים. כן, איך להבין את השורה הזאת? זה ברור שכל עם, כל קיבוץ, כשעובר הזמן הוא נעשה יותר זקן. אז מה הוא מחדש לנו פה? וזה במסגרת ההסבר מה לא בסדר. אני שואל. אפשר לצפות שעם שהוא חיוני, אז הוא יתחדש בכל יום, והוא ישגשג ויפרח. אתם הולכים ומזקינים. נכון, כאשר מדברים על ביאליק, כסופר של התחייה הלאומית, סופר של תחייה לאומית, לא ידבר על העם שלו שנעשה יותר ויותר זקן. בדיוק זה העניין. שורה הבאה. Und abgelost hat sich und abgelost hat sich die Hand ואתם שחררתם. לא. קודם הקריאה צריכה להיות נכונה. מה המילה הראשונה? און. אתה אמרת פון. און, לא, אמרתי און. לא שמעתי טוב. Und abgelost hat sich die Hand. hat sich die Hand. ואתם שחררתם את היד. לא, קודם כל לא כתוב אתם. ביידיש אתם זה עיר. פה הוא לא אומר אתם. Und abgelost hat sich die Hand. והיד השתחררה. מה זאת אומרת היד השתחררה? זה תרגום בסדר, אבל מה זאת אומרת היד השתחררה? מי יכול לעזור? אנחנו עדיין במסגרת ההסבר מה לא בסדר בעם היהודי. הם שמטו מהיד דברים שהם היו צריכים להחזיק. נכון, התרופפה היד, כן? איך אומרים, טוב, אתם ודאי לא שמעתם את זה, אבל בשיחה יומיומית, אם רצו להגיד על אדם מוזנח, is an obgelosener, כן? זאת, אתם, שאומרת בלה, כן? השמטתם מהיד את מה שהייתם צריכים להחזיק בו. אתם מוזנחים. שלמה, החצי השני של השורה. אני חושב שהמילה הזאת, אובגלוס, לא ניתנת לתרגום בעברית. אפשר לשמוע אותה למשל, ארהות אובגלוס טבועת, זאת אומרת, הוא נתן לזקן שלו לצמוח בלי שליטה, ואין לזה תרגום בעברית. זה משמעות אחרת. זה משמעות אחרת. סליחה? תראו, הפועל אופלוזן יש לו כל מיני משמעויות. מה שאתה אמרת זה בסדר, אבל פה המובן של אופלוזן זה התרופפות. אופגלוס דיאנט, היד התרופפה. Und ausgelost hat sich die Macht. מה ההבדל בין אופגלוסט לאוסגלוסט? נו, יש לנו פה משחק בקידומות. אופגלוסט זה התרופפות, ואויסלוזן, הפרפיקס אויס, הפועל אויסלוזן, כן? זה לשחרר. לשחרר. לוזן זה לתת ללכת. אויס עד הסוף. אויס גלוסט עוד זיר דימחת, והעוצמה
זלגה. הסתיימה. קויסלוזן זה כאילו הסוף של משהו, איך זה נכון. יסתיים. אזלה, והעוצמה אזלה. זאת אומרת, מה שביאליק פה אומר, במסגרת תיאור מה לא בסדר אצל העם היהודי, שיחוב גלוסט דיהנט. היד התרופפה, אין לה כוח להחזיק שום דבר, ואויס גלוסט דימח, וברגע שהיד התרופפה, אז העוצמה נסתיימה, אזלה. זאת אומרת, אתם עם נכפה ללא כוח, עם שגוסס, שנחנק, אוי ואבוי. עכשיו תראו, אפילו בארבע שורות המעטות האלה, גדולתו של ביאליק כמשורר, ולא משנה בעברית או ביידיש, אני חושב שהיא בולטת ביותר. בגמישות שלו בשימוש בשפת יידיש, בקידומות, בחריזה, בהעמקת התיאור של אוזלת היד והלב והכוח בעם היהודי בראשית המאה ה-20. מה שמעניין זה על סמך מה הוא אומר את כל זה על העם היהודי בראשית המאה ה-20. אבל לא ניכנס לזה, זה דורש מחקר מאוד רציני. שורה הבאה, חמישית. Und Gott hat sich in euch der Mond, כן. ואלוהים נזכר בכם, שורה הבאה. und hat mich zu euch gebracht, והוא הביא אותי אליכם. מה שמעניין, שביאליק, תרגום נכון, ביאליק לא אומר, hat mich zu euch geschickt. הוא לא שליח אלוהים, הוא סופר, וכסופר הוא רוצה לעורר ולהציל את העם שלו מריקבון, אוזלת יד וגסיסה. ואז הוא אומר, אלוהים נזכר בכם, ומכיוון זה אני אומר, שאתם העם הנבחר שצריך להעיד על גדולתו של אלוהים ועל מלכותו ביקום כולו, אם אתם תיעלמו לנו, אז אלוהים לא יקבל את הבולטות אצל בני אדם על חשיבותו כבורא עולם וכמלך על כל הארץ, ועל כן הוא לא שלח אותי, הוא הביא אותי אליכם. כי אני לא שליח אלוהים, אני משורר שמבין את הזיקה היסודית בין העם לאלוהיו, שבלי הזיקה הזאת אין יהדות, אז אני כמשורר יהודי בא ומדבר אליכם בסגנון נבואי. גמרנו את 8 שורות. אני רוצה רק להגיד משהו. אדרבה, אני רוצה... כן. בשורה לפני האחרונה, und Gott hat sich in euch der Mond. וגם אני, כשקראתי את זה קודם, אז אוטומטית אמרתי דרמונט, ואז ראיתי שמה שמתחרז עם זה, זה גברכט, ואני מסתכלת כאן במילון, ואני רואה לא גברכט, לא, החריזה זה עם המילה הנט. und Gott hat sich in euch der Mond, und hat mich zu euch gebracht. לא, אבל תקראי קודם כמה שורות. רגע, אבל אני רוצה להגיד מה ראיתי. הסתכלתי במילון וראיתי שדרמנן ודרמונן זה אותו הדבר. זאת אומרת, נכון. דרמנן זה תקני, זה אפשר להגיד את זה. נכון מאוד, לכן אני לא ערערתי על שלמה, זה בסדר. אבל דרמנט, בואי תקראי כמה שורות, אני חושב שהחרוז זה אימה. שלמה, אתה יכול להעלות את זה? כאילו, למעלה? Und abgelost hat sich die Hand und ausgelost hat sich die Macht und Gott hat sich in euch der Mond und hat mich zu euch gebracht.
זהו. יש כאן את הפתח הזה. מאכט וגבראכט זה החרוז, והנט ודרמנט זה החרוז. זה רק תיקון שאני מתקן. כן, כן, כן. אוקיי. גמרנו את 8 השורות הראשונות? כן. אוקיי. יש למישהו הערה על מה שקראנו? אוקיי. בלה, הבית הבא. 8 השורות. קודם תקראי את זה רצוף. אוקיי. Und Gott hat mir gesagt azoi, zu schwer der Joch, ich kann nicht mehr. Geh, reiß von sehr Herz an euch, schieß euch von sehr Eug atrer. Und schwer soll sein die Trär und bitter, und heuch soll sein der letzte Krechz. Azoi, die Erd soll ton a Zitter, und obtreißeln von sich das Schlechts. וואו. שורה ראשונה. Und Gott hat mir gesagt azoi, ואלוהים אמר לי כך. השורה הזאת היא חלק של הנביש. זאת אומרת, ביאליק מנסה פה ושם לאורך כל הפואמה, כפי שתראו, להשתמש במטבעות לשון שאנחנו מוצאים בלשון הנביאים. כן? וגוטות מיר גזוקת הזוי, וכה אמר לי אלוהים, אני מניח שאנחנו מוצאים את זה בנבואות השונות. שורה שנייה. Zu schwer der Joch, ich kann nicht mehr. קשה מדי, כבד מדי העול, אני לא יכול יותר. כן. Geh reiß von sehr Herz an euch. לך תקרא מהלב שלהם הנחה, אוי. כן, רייס, לקרוא עם עין, כן? זאת אומרת, תגרום להם שהם ישמיעו הנחה אוי. עכשיו אתם זוכרים, אנחנו כבר דיברנו על האוי הזה בכל מיני הקשרים. האוי הזה זוהי קריאה של מצוקה, של צער. עכשיו, למה ביאליק אומר בשם אלוהים, שהוא ביאליק המשורר מתבקש לדבר אל העם ולגרום להם להשמיע אוי. שהם יבינו מה קורה איתם, הם לא קולטים את המצב שלהם. שיהיו מודעים לברוך שהם נתונים בו. אבל מהו הברוך? זה אנחנו עוד לא יודעים. עכשיו, מבחינה פסיכולוגית, אדם שלא מרגיש שמצבו חמור, לא ינסה לתקנו. מי שאין לו מודעות למה לא בסדר אצלו, ימשיך להידרדר. כאשר אותה קרובה שלי, אני מצטער שאני חוזר לאותו נושא, ואומרת, אני אשת העולם הגדול, המדרון הוא חלקלק, שהיא תשכח בכלל מה היא עושה בעולם הזה כבת למשפחה יהודית וכבת לעם יהודי. הייתי שתוכת מה שנקרא. כן, ובעקבות זה היא תחנך את ילדיה בהתאם לאותו מדרון, ואז ילדיה יחנכו את נכדיה בעומק של מדרון עוד יותר גדול, ואז, ואני לוקח את זה מהספר של הדין שטיינזלץ, הסידור והתפילה, הרי
מה זה כל העסק הזה של הסידור והתפילה? עד כמה ששטייזלץ מסביר את זה יפה. העם היהודי מעיד במשך כל השנה בתפילותיו, שאלוהים בורא עולם הוא מלך היקום, והוא העיקרון האבסולוטי שלפיו אנחנו כיהודים מתנהלים. ברגע, כן, שאלוהים צריך לבקש מהמשורר שהוא יאיר את העם, כן, ויבין שתפקידו בעולם כעם יהודי זה להעיד על אותו אינסוף, על אותו עיקרון אבסולוטי שלאורו אתה מתנהל כבן אדם. לא כבן אדם סתם מן העולם, אלא כבן אדם יהודי. אם התודעה הזאת תיעלם, גמרנו עם העם היהודי, אז אין לך שום תפקיד בעולם, ואתה יכול להיות יווני ואמריקאי ונוצרי או אליני, ובזה נגמר העולם. כן. שורה הבאה. טיס אויס פונזר אויג אטרר. רגע, השורה הקודמת מה היא הייתה? גיי רייס פונזר הארץ אן אוי. כן, אבל למה הוא אמר בשורה קודמת, איך כל נשמר? מה הוא אמר? כן, בשורה הקודמת הוא אמר, צו שוור דריוך, איך כל נתמר. טוב, אז פה... כבד המסע, אני לא יכול יותר. כן, אבל אלוהים יגיד דבר כזה? זה הרי דברי אלוהים. דברי אלוהים. לא דברי המשורר, אני חושב. אז מה קורה פה? אלוהים מתחנן לעזרה. כן, אבל מבחינת התפיסה שלנו, של אלוהים ככל יכול, למה הוא צריך עזרה מהמשורר, ולמה העול מרגיש עול על עצמו? מה פה קורה פה? אני יודע שאני שואל שאלה קשה, כי מבחינה לוגית, אנחנו חונכנו שאלוהים הוא כל יכול, מה הוא צריך אותנו? כן, אבל זה נמצא בעצם קיומם של נביאים. הוא שלח את יונה, מה היה? הוא לא יכול להגיד להם בעצמו? כן. הוא שלח את ישעיהו, הוא לא יכול להגיד בעצמו? אז למה, שמה הוא צריך את הנביאים? שיעניש את העם וגמרנו. שישכנעו את העם להיטיב את דרכו. בשביל מה הוא צריך את העם הזה? שילך כן, לעבדו. גם קדיה מולודובסקי אמרה שיבחר לו כבר עם אחר. טוב, עד כמה שאני מבין, למה ביאליק מרשה לעצמו לשים בפי אלוהים את השורה הזאת, שהרי, ואני מקבל את ההשראה מהספר של שטייזלץ, אלוהים כאדון עולם וכמלך העולם לעולם ועד, לא קיים בלי שיש בעולם עם שמעיד על אלוהותו ועל מלכותו. אם לא יהיה בעולם עם שיעיד על כך, אז האנושות לא תהיה מודעת לאינסוף ולאבסולוט הזה שנקרא אלוהים, והאנושות תידרדר למצב, תלך אחורה, למצב של מלחמה כל בכל, ואידך זיל גמור. יש כאן תפיסה פילוסופית, כך אני מבין, שאלוהים אין לו קיום אצל בני אדם בלי עם שמעיד על אלוהותו.
ולכן אלוהים דואג שאם העם הולך ונרקב, מאבד מכוחו, אז הוא צריך או לשלוח את הנביאים, או במקרה של ביאליק, כן, לתת לביאליק שלמד בישיבת וולוז'ין ויודע פרק במקורות, כן, שהוא צריך לצאת להציל לא את עמו, אלא את אלוהים. כן, מה אתה אומר, יאיר? לא, אני לא אמרתי כלום. לא, שמעתי מישהו. טוב, בלה, שורה. אני אומרת ש7:32 עכשיו. סליחה. ציינתי ש1901 זה עוד לפני הפוגרומים של 1912 ולפני כל הפוגרומים שהיו עד מלחמת העולם הראשונה. כן, עכשיו, אנחנו צריכים לגמור, אני רק אגיד שהשאלה, לבדוק את זה, האם דוס לצטה וורט פורסם לפני קישינב או אחריו. טוב, אני התלהבתי עם כל ההסברים האלה, My last question about the Bialik to Professor. I ordered the book Shirim. It's good book. All the Shirim. It's also this. But I ordered the books now, not to be ignorant in the group. So I don't know if it's good. It's calling Shirim, the Bialik. בעברית. כן. כן, את יכולה, אבל העברית של ביאליק לא קלה. כן, זה יש פולנית עברית. יופי, בהחלט. Somebody made the work. אפשר. טוב, אז אנחנו חייבים לסיים. היום זה יום רביעי. ניפגש ביום שני ב17:45. מודה לכם על ההקשבה. מודים לך מאוד מאוד, תודה רבה. תודה רבה. I'm always learning something. אוקיי. כולנו, אנה. ביי ביי. כן, אבל I am ignorant in this group, so I have to run after you. אוקיי. ביי ביי. ביי ביי. Hi. If you